דגם B46, קשירה הפוכה. מה שעשיתי כאן בעצם, קיבלתי את המטפחת לשתיים, לאורך שלה, צד הארוך, כדי שיהיה לי כמה שפחות בת, כי אני רוצה לעשות קשירה הפוכה כלפי מעלה. אבל אני רוצה שהשובל יהיה לי קצת ארוך, אז אני מביאה צד קצר וצד ארוך. אני מתחילה לקבץ את הצדדים, אפילו כמה שיותר קרוב לראש שלי, מותחת ומעלה כלפי מעלה. אוקיי? תופסת ביד אחת, ככה, עושה קשר, ואני רוצה לעשות עוד קשר. קצת לכאן. את הבובו אני לא רוצה שיראו. אני אקדם את זה טיפה. וואי, איזה יפה זה. תעקבי.